אנחנו תכף נתחיל. נתחיל מההתחלה בצורה מסודרת. גם בפייסבוק זה נמצא, נכון? גם בפייסבוק, בדניאל שלמה, בדף של דניאל שלמה בוריסו, זה נמצא בפייסבוק. עכשיו אני אעשה את זה. אפשר לראות את זה בפייסבוק, דניאל שלמה בוריסו. מעלה את זה. את מעלה את זה. הוא נמצא פה אצלי בבית. לוקח לו שוט. אתה מצליח? אני בשידור. אתה בשידור. אז אני אתחיל את השידור, אנחנו נתחיל בפייסבוק, זה כבר מתחיל, ביוטיוב זה עדיין לא. טוב, אז למעשה מי שכתב את ספר התניא זה אדמור הזקן. הוא בעצם, אדמור הזקן, הוא היה תלמיד של המגיד ממזריץ'. המגיד ממזריץ' היה תלמידו של הבעל שם טוב. ולמעשה רבי ברוך, שהיה אביו של האדמור הזקן, והוא היה תלמידו גם כן של הבעל שם טוב. אבל הבעל שם טוב אמר לו, אמר לרבי ברוך, לאבא של האדמור הזקן, וישמע אותך גם כך. את הטלפון תשים. רגע. נשמע אותך אותו דבר. שומעים אותי? שומעים אותך רגיל אותו דבר, המיקרופון שלי. אוקיי. נעשה את זה ככה אולי. שומעים יותר טוב? כן. אז למעשה, הרבי ברוך, התלמידו של הבעל שם טוב, היה אביו של האדמור הזקן. ובעל שם טוב אמר לו שהבן שלו, אדמור הזקן, יקבל את התורה, לא מהבעל שם טוב בעצמו, אלא מהמגיד מזריץ' מתלמידו. ובאמת המגיד מזריץ' אמר לו שהוא נשמה חדשה שלא באה לעולם לפני כן. היא נשמה חדשה לגמרי שבאה כדי לבאר את תורת החסידות של הבעל שם טוב. ותפקידו בעצם, כל תורת החסידות כשלעצמה, כל עניינה זה למעשה לקחת את חוכמת הקבלה הגבוהה מעולם האצילות ולהוריד אותה ולהנגיש אותה גם לפשוטי עם, גם יותר את עולם המושגים הזה, להנגיש אותו יותר לאנשים שפחות יכולים להתחבר למושגים הגבוהים של חוכמת הקבלה ולהנגיש את זה להמון העם. הבעל שם טוב התגלה אליו מלך המשיח, הוא שאל אותו למתי קעתי מר, מתי יגיע מלך המשיח. אז הוא אמר לו, לכשיפוצו מענותיך החוצה. זאת אומרת שתורת החסידות היא בעצם, כשהיא תפוץ בעולם אז מלך המשיח עתיד להגיע, שיפוץ מעטיך החוצה. לכן הרבה פעמים אנחנו שומעים את החבדניקים שרים ופרצת ימה בקדמה, צפונה בנגבה, אבל יחד עם זה צריכים לזכור שתורת החסידות היא בעצם משלימה לחוכמת הקבלה, וגם חוכמת הקבלה כשלעצמה, שהיא גבוהה יותר, היא חוכמת האצילות, היא בעצם, אומר רבי שמעון בר יוחאי, בהי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים. וזה הספר, יצאו עם ישראל, יצאו מהגלות ברחמים. אז למעשה שני הספרים הללו, גם ספר הזוהר וגם ספר התניא, ותורת החסידות של הבעל שם טוב, הם שניהם עיקריים בגאולה. ולכן בחרנו דווקא להעביר שיעורים בתניא, ולמעשה גם לימוד עץ חיים, חוכמת הקבלה, שניהם עיקריים בגאולה. פרק א', אנחנו מתחילים, תניא, בסוף פרק ג' דנידה, משביעים אותו, תהי צדיק ואל תהי רשע. ואפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, יהיה בעיניך כרשע.
אז קודם כל נשאלת השאלה, מה זה משביעים אותו? את מי משביעים? מתי משביעים? אז באמת, למעשה, מי שמשביע אותו זה כאשר העובר נמצא במעי אמו, אז משביעים אותו, לפני הלידה, משביעים אותו, תהי צדיק ואל תהי רשע. אדם יורד לעולם. משביעים את הנשמה הזאת, הגדולה, לפני שיורדת לעולם, שיורדת על מנת כן, כדי שהוא יהיה צדיק ולא יהיה רשע. ואפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, יהיה בעיניך כרשע. זה מופיע בפרק ג' מסכת נידה. כן, אומר האדמו"ר הזה, כן, צריך להבין. מה זאת אומרת, ואפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, יהיה בעיניך כרשע. הרי למדנו משהו אחר, במסכת אבות פרק ב', אל תהיה רשע בפני עצמך. אם כן, צריך להבין. או שאפילו כל העולם כולו אומרים לך, צדיק אתה, אהיה בעיניך כרשע, כמו שאומרת הגמרא במסכת נידה. או, כמו שכתוב במסכת אבות פרק ב', אל תהיה רשע בפני עצמך, זה קצת סתירה. אז, וגם, אם יהיה רשע בעיניו, קצת מצד הסברה, מוסיף האדמו"ר הזקן. אם אדם יהיה רשע בעיני עצמו, בעיניו, אז ירה לבבו והוא יהיה עצוב, אני רשע, הוא לא יוכל לבוא את השם בשמחה ובטוב לבב. אגב, זה אחד ההסברים שכותב הרמב״ם על מסכת אבות, פרק ב', ואל תהיה רשע בפני עצמך. הרמב״ם מסביר את זה, מה זאת אומרת שאל תהיה רשע בפני עצמך, שאם ירה לבבו ויהיה עצב, לא יוכל לבוא את השם בשמחה ובטוב לבב. ורבנו עובדיה מברטנורה מביא את הרמב״ם הזה על מסכת אבות. ואם לא ירה לבבו מזה כלל, נגיד שיש אדם שהוא גס שכל, וגם אם הוא יגיד על עצמו שהוא יחשוב על עצמו שהוא רשע, אז בכלל לא ירה לבבו, הוא עדיין, כן, כל פנים הוא יכול לבוא לידי קלות, לידי חס ושלום, כן, אני רשע, כן, אז טוב, אז לא רע לבבו, אבל הוא יבוא לידי קלות, ואז הוא יכול לבוא לחטוא. אוקיי, אני רשע, אז אם כבר אני חוטא, אז יאללה, אז בוא נחטא עוד. אך העניין, כי הנה מצינו בגמרא, אז איך מיישבים את הסתירה הזאת? כן, בין מסכת אבות למסכת נידה. אומרים שמצינו בגמרא, החלוקות. הגמרא, זו גמרא, הוא מתייחס לגמרא במסכת ברכות, פרק דף זין עמוד א', שיש כמה חלוקות, צדיק וטוב לו, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, רשע ורע לו ובינוני. איפה זה מופיע בדיוק בגמרא? בואו נסתכל על זה, על דברי הגמרא בעצמה. אמר רבי יוחנן, משום רבי יוסי, טובה מרדות אחת בליבו של אדם יותר מכמה מלכויות, ואז ממשיך עוד פעם, אמר רבי יוחנן, אבל פעם משום רבי יוסי, שלושה דברים ביקש משה רבנו מלפני הקדוש ברוך הוא ונתן לו. הוא ביקש שתשרה שכינה על ישראל ונתן לו, שנאמר מיד אחרי חטא העגל, כשמשה רבנו מתפלל על עם ישראל, הלא בלכתך עמנו, כי הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אשלח מלאך לפניך, ומשה רבנו אומר לא, אנחנו רוצים שאתה תלך עמנו. אז ביקש שתשרה שכינה על עם ישראל ונתן לו, הלא בלכתך עמנו. ביקש שלא תשרה שכינה על עובדי כוכבים ונתן לו, שנאמר ונפלנו אני ועמך. ביקש להודיעו דרכיו של הקדוש ברוך הוא ונתן לו, שנאמר הודיעני נא את דרכיך. אמר לפניו ריבונו של עולם, מפני מה יש צדיק וטוב לו ויש צדיק ורע לו, יש רשע וטוב לו ויש רשע ורע לו? אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, צדיק וטוב לו זה צדיק בן צדיק, צדיק ורע לו זה צדיק בן רשע, רשע וטוב לו זה רשע בן צדיק, רשע ורע לו רשע בן רשע. אז הגמרא שואלת, אמר מר, איך ייתכן לומר כזה דבר? זה הרי לא ייתכן. אמר מר, צדיק וטוב לו צדיק בן צדיק, צדיק ורע לו צדיק בן רשע, איני, לא יכול להיות. והכתיב, פוקד אבון אבות על בנים. כתוב מצד אחד שהקדוש ברוך הוא פוקד אבון אבות על בנים, וכתוב שני אומר שבנים לא יומתו על אבות.
ורמינן קרא דדה, וראינו ששני הפסוקים הללו מסתרים אחד את השני, אז מה תרצנו? לא קשה. כאן כשאוחזים מעשה אבותיהם בידיהם, וכאן כשאין אוחזים מעשה אבותיהם בידיהם, אז אני לא יכול לומר את הפירוש של צדיק וטוב לו, זה צדיק בן צדיק, צדיק ורע לו, צדיק בן רשע. אלא אחי כאמר לילה, כך אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, כשהוא שאל אותו, הודיען עיני דרכיך, אני רוצה לדעת, אומר, צדיק וטוב לו, זה צדיק גמור. צדיק ורע לו, זה צדיק שאינו גמור. רשע וטוב לו, זה רשע שאינו גמור. רשע ורע לו, זה רשע גמור. הגמרא מביאה את זה במסכת ברכות פרק ז' עמוד א'. אז עכשיו, על הבסיס הזה, על מסקנת הגמרא, של, על דברי רבי יוחנן בשם רבי יוסי, כאן, מובא בתניא, כן? פרשו בגמרא, צדיק וטוב לו, צדיק גמור, צדיק ורע לו, וכשאינו גמור. ובראיה מאמנה, מה זה ראיה מאמנה? כן, פרשת משפטים, ספר הזוהר, כשהראיה מאמנה, משה רבנו, מתגלה לרשבי במערה, ומגלה לו את סודות התורה, פירש, צדיק ורע לו, שהרע שבו כפוף לטוב שבו. ובגמרא, בסוף פרק ט' של ברכות, צדיקים יצר הטוב שופטן. מה זה יצר הטוב שופטן? צריך להבין דבר אחד, שצדיק, הבחירה שלו היא בין טוב לטוב, כן? צדיקים יצר הטוב שופטן, הוא אמנם יכול להתלבט בין דברים טובים לדברים יותר טובים. כן? רשעים יצר הרע שופטן. יצר הרע הוא זה שמחליט, הוא זה שמושל בהם, הוא זה שמוליך אותם. ולכן הוא שופטן, ולכן הוא בעצם, כל החשבונות שלהם זה בין רע ליותר רע. בינונים זה וזה שופטן, בין טוב לרע, בינונים הם... אבל, כן, אמר רבא, רבא אומר את זה גם כן בגמרא מסכת ברכות, זה כבר בדפים יותר מאוחר, בדף סמך א' בגמרא, כגון אנא בינוני. אני בינוני, ואמר לי אביי, אביי מגיב על מה שהוא אומר, רגע, מה, אתה אומר שאתה בינוני? לא שביק מר חיה לכל בריאה, אתה לא השארת מקום לאף בריאה אחרת בעולם, אם אתה בינוני אז כולם רשעים, כי בוא נאמר כך, צריך להבין שרבא אמר את הדברים כאילו לפי מדרגת הבינוני האמיתי, זאת אומרת אני בינוני. אבל אביי הבין את דברי רבא בגמרא כשהוא מדבר על צדיק בינוני בדינו, שהוא חצי עבירות וחצי זכויות, ולכן אומר לו לא שווה כמר חיה לכל בריאה. ולהבין כל זה בער היטב, וגם להבין מה שאמר איוב, מה איוב אמר, ריבונו של עולם בראת הצדיקים, בראת הרשעים. איך יכול להיות שאיוב אומר כזה דבר? וכי הקדוש ברוך הוא בורא צדיקים, בורא רשעים, הרי המלאך, שכן, והצדיק ורשע לא כאמר, יש בשמיים הרי קובעים איך יהיה הוולד, האם הוא יהיה גבוה, נמוך, יפה, מכוער, עשיר, עני, אבל המלאך שבא וגוזר עליו את הגזרה הזאת לא אומר אם הוא יהיה צדיק או רשע. אז איך יכול להיות ש... בא איוב ואומר, בראת הצדיקים, בראת הרשעים. אז פה מקשה האדמו"ר הזקן קושיות, הוא עדיין לא בא ועדיין לא מתרץ אותם, הוא רק מקשה עוד קושיות ועוד קושיות. וגם להבין מהות מדרגת הבינוני, שבוודאי אינו מחצה זכויות ומחצה הבנות. איך ייתכן לבוא ולומר שבינוני זה חצי זכויות וחצי הבנות? שאם כן, איך טעה רבא בעצמו לומר שהוא בינוני, והרי נודע דלא פסיק פומי מגרסה? הרי רבא, מלאך המוות לא יכל לשלוט בו, עד שאפילו מלאך המוות לא יכל היה לשלוט בו, הוא כל הזמן אמר דברי תורה, מלאך המוות היה צריך לחכות מתי הוא יפסיק מדברי תורה כדי ליטול את נשמתו. אז איך ייתכן שאדם כזה שלא פסיק פומי מגרסה, שכל הזמן למד תורה כדי כך שמלאך המוות לא יכל לשלוט בו, לא יכל ליטול את נשמתו, הוא אומר על עצמו שהוא בינוני. מה זה בינוני? אם כן. ואיך היה יכול לטעות במחצה אבונות חס ושלום? איך אפשר לומר אדם כזה שמלאך המוות לא יכול לשלוט בו, שהוא חצי אבונות וחצי זכויות? ועוד שהרי בשעה שעושה אבונות נקרא רשע גמור, הוא לא נקרא בינוני.
רב הטען שהוא בינוני. אם כן, ברגע שהוא מחצה עוונו ומחצה זכויות, הוא כבר רשע. אז רב לא יכול, לא, בוודאי לא התכוון שבינוני זה חצי עבירות וחצי זכויות. ואם כך, ואחר כך נגיד שבאמת אדם שעשה עבירה, שהוא נקרא רשע גמור, אבל אם נגיד שהוא אחר כך עשה תשובה, אז הוא כבר נקרא צדיק גמור, כי הוא עושה, אז הוא לא בינוני. ואפילו העובר על איסור קל של דברי סופרים נקרא רשע. לא רק אדם שעובר על איסורי דאורייתא נקרא רשע, גם אדם שעובר על דברי סופרים נקרא רשע. ועוד יותר, כדי איתה בפרק בית היבמות, בפרק כמה דנידה. ויותר מזה, ואפילו מי שיש לו, יש בידו למחות ולא מיכה, שזה פחות מדברי סופרים. זה פחות חמור מדברי סופרים. יש שלוש מדרגות. אדם שהיה לו למחות ולא מיכה, כן? הוא כבר נקרא רשע. וקל וחומר אדם שעבר על דברי סופרים ושהוא נקרא רשע. וקל וחומר בנו של קל וחומר מי שעבר על איסורי תורה, שבוודאי ובוודאי נקרא רשע. כן? וכל שכן, וקל וחומר במבטל איזו מצוות עשה שאפשר לו לקיימה, כמו כל שאפשר לו לעסוק בתורה ולא עוסק, שבוודאי נקרא רשע. שעליו דרשו רבותינו זיכרונם לברכה כי דבר השם בזה, מכיוון שהיה לו לעסוק בתורה ולא עסק, כן? וגומר, יחרט תיקרט. ופשיטא דמקרי רשע תפי, וברור שהוא נקרא רשע יותר ממי שעובר על איסור דרבנן. ובוא נוסיף אנחנו, ובוודאי בוודאי ממי שרק לא הוכיח. למה? כי מי שלא הוכיח זה אחר שעובר עבירה. והוא לא מוכיח אותו, אבל מי שעובר על איסור דרבנן זה הוא בעצמו עובר, לכן זה במדרגה יותר קל וחומר שהוא נקרא רשע. ואם כן, על כוחך הבינוני אין בו אפילו עוון של ביטול תורה, ומשום הכי תא הרבה בעצמו לומר שהוא בינוני. צריך לומר, רבה שאמר שהוא בינוני שלא פסיקו מגרסה, צריך לומר שהוא מבין שבינוני זה אדם שאפילו אין לו אבון של ביטול תורה. אז אם כן, מה זה באמת מדרגת הבינוני? ועד האמרינן באלמה, מה שאנחנו בעולם אומרים, מנהג העולם לומר שאדם שהוא מחצה על מחצה נקרא בינוני, מחצה זכויות, כן? ומי שיש לו רוב זכויות נקרא צדיק, זה לא מדרגה. זה לא מדרגה אמיתית. זה שם מושאל לעניין שכר ועונש. זה מה קורה בבית דין של מעלה, שהוא בא ונידון האם הוא בינוני בדינו, או האם הוא רשע בדינו, או האם הוא צדיק בדינו. אבל זה לא המדרגה של צדיק, רשע, בינוני וכו'. זה משהו אחר, זה שני פרמטרים שונים לחלוטין. אז זה מה שהוא כותב כאן. ועד האמרינן באלמה, במחצה על מחצה מקרי בינוני, ורוב זכויות מקרי צדיק, הוא שם מושאל לעניין שכר בעונש, לפי שנידון אחר רובו, ומקרי צדיק בדינו, ומאחר שזוכה בדין. אבל לעניין אמיתת שם התואר והמעלה, של מעלת ומדרגות חלוקות הצדיקים והבינונים, זה משהו אחר. על זה אמרו רבותינו זיכרונם לברכה, צדיקים יצר הטוב שופטן, שנאמר וליבי חלל בקרבי. איפה נאמר, וליבי חלל בקרבי? בספר תהילים, דוד המלך אומר על עצמו, וליבי חלל בקרבי, שהרגו בתענית. אגב, גם זה עדיין לא במדרגה הגבוהה ביותר, מסיבה אחת, כי אדם שהורג את היצר הרע שלו, הוא לא הפך אותו לטוב. אז יש שתי מדרגות פה. יש מי שהרגו בתענית, ואז הוא כפה אותו כל כך, או פשוט חיסל אותו, אבל זה עדיין, הוא ריק ממנו, אבל עדיין הוא לא היפך אותו. ליבי חלל בקרבי, שאין לו יצר הרע, כן? כי הרגו בתענית. אבל כל מי שלא הגיע למדרגה הזו, אף שזכויותיו מרובים על הבנותיו, אינו במעלת ומדרגת צדיק כלל. בואו נסביר את זה ככה. נגיד שאדם יש לו רוב זכויות ומיעוט עבירות. הוא יהיה צדיק בדינו, אבל הוא עדיין במדרגת רשע. כי בינוני, אפילו עבירה אין לו. אז זה שני דברים.
ולכן אמרו רבותינו זיכרונם לברכה במדרש, ראה הקדוש ברוך הוא בצדיקים שהם מועטים, עמד ושתלם בכל דור ודור. צדיקים זה, מה, וכי הקדוש ברוך הוא גזר עליהם מראש שהם יהיו צדיקים? לא, ודאי שלא. ישנה בחירה. רק מה, הקדוש ברוך הוא רואה שגם בבחירה הנשמות הללו בסופו של דבר יגיעו למדרגת צדיקים, צדיקים גמורים, ועמד ושתלם בכל דור ודור. למה? מכיוון שזכות הצדיק הזה תעמוד לאותו דור, כדי שהדור הזה יתקיים, כי בזכות הצדיקים העולם יתקיים, ובשבילם נברא העולם. יותר מזה, כדי לשנות את זווית ההיסטוריה משאיפה להרס ולחורבן, כדי לכוון את הזווית של ההיסטוריה לגאולה, כמו למשל הצדיק הזה שאנחנו קוראים את ספרו כרגע, אדמור הזקן, נשמתו היא נשמה חדשה, הוא לא בא לעשות תיקון בגלגול, אלא הוא בא כדי לבאר את משנתו של הבעל שם טוב. באמת באמת, אם אנחנו רוצים רק להבין את המעלה והמדרגה של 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 בתורת החסידות של של אדמור הזקן, של הבעל שם טוב, אז אפשר לומר שהבעל שם טוב זה כתר שם טוב, זה הכתר. המגיד מזריץ', שהוא התלמידו, זה בחינת חוכמה, ואילו אדמור הזקן בחינת בינה. לכן אנחנו יושבים פה ומתבוננים בבינה, כן? זה התבוננות בספר, זה ספר של התבוננות, ספר של בינונים, כן? ראה הקדוש ברוך הוא בצדיקים שהם מועטים, עמד ושתלם בכל דור ודור, כמו שכתוב, וצדיק יסוד עולם. מה זה צדיק יסוד עולם? שעליהם עומד העולם, כי הם יסודו של עולם. הם כמו שהעמודים והיסודות של הבניין הם היסודות שעליהם עומד הבניין, ובלעדיהם הוא לא ייכון. כך גם כן העולם, בלעדי הצדיקים, העולם לא ייכון. למעשה, גם כן בחוכמת הקבלה מתחיל להריזל ואומר, כשעלה הקדוש ברוך הוא ברצונו לברוא את עולמו, כן? אז עלה ברצונו, אז אומרים שאם אור אין סוף היה ממלא את הכל, אז עלה ברצונו, הכוונה היא שהוא העלה את אור אין סוף וצמצם את אורו לצדדים, כן? והשאיר חלל פנוי כדי שיהיה מקום לעולמות להתקיים. אבל מה זה? בדרך כלל כל דבר שנעשה, נעשה על ידי העלאת מן, ואז יש הורדה, מים נוקבין, על ידי התפילה ועל ידי מעשי הצדיקים, ואז יש הורדת שפע מלמעלה. אבל הפעולה הראשונה נעשתה רק על ידי בעולם מלמעלה, שהוא זה שסילק את אורו לצדדים, ולא היה מי שעלה מן, עבודה מלמטה למעלה. אז מה עלה ברצונו? אומר אריזל, שראה הקדוש ברוך הוא את הצדיקים, את מה שעתיד להיות, את הצדיקים שיבואו בעולם, ובגלל זה עלה ברצונו לברוא את עולמו. שבאמת בזכות הצדיקים הם צדיק יסוד עולם. שרמת ושתלם בכל דור ודור. אך באור העניין, וכפי מה שכתב רבי חיים ויטל, שוב פעם חוזרים, שימו לב לחיבור שיש בין חוכמת הקבלה לחוכמת החסידות, שבה אדמור הזקן ומצטט רבי חיים ויטל, בשער הקדושה ובעץ חיים, שער נון פרק ב', ולכל איש ישראל, אחד צדיק ואחד רשע, יש שתי נשמות, כדכתיב, ונשמות אני עשיתי, שהן שתי נפשות. הנפש הבהמית, שהיא מצד הקליפה, שבעשית רעך, והיא המתלבשת בדם האדם, כי נפש, כן, הנפש, נפש האדם באדם, כי אדם הוא הנפש, להחיות את הגוף, כדכתיב, כי נפש הבשר בדם היא, וממנה באות כל המידות הרעות, מארבע יסודות הרעים שבה, דהיינו הכעס והגאווה מיסוד האש, הרי כל דבר נברא מארבע יסודות. לא מדובר על 122 יסודות שיש בכימיה, מדובר על יסודי היסודות, שהם בעצם האדמה, אפר, רוח, מים ואש. אז מיסוד האש שבה יש את הגאווה ואת הכעס, כן? שנקבע למעלה, ותאוות התענוגים באה מיסוד המים, כן? כי המים מצמיחים כל מיני תענוג, וההוללות והלצנות וההתפארות ודברים בטלים מיסוד הרוח,
והעצלות, והעצבות, הכבדות, זה מיסוד האפר. כן. וגם מידות טובות שבטבע כל ישראל בתולדותם. למעשה, הנפש של, הנפש הבהמית הזאת, ונשמות אני עשיתי, נפשות אני עשיתי, הנפש הבהמית הזאת שהיא מצד של ישראל, כן? בתולדותם יש בה גם כן מידות טובות, כמו רחמנות וגמילות חסדים. המעניין הוא שלמה לא כתוב כאן ביישנות? תראה, עם ישראל יש שם שלושה תכונות, ביישנים, רחמנים וגמילי חסדים. למה כתוב פה רק כמו רחמנות וגמילות חסדים? ודילגו כאן על ביישנות. כי אם שתי אלה ישר זה והביישנות לא? לא, מכיוון שבאמת, עם ישראל הם עזים שבאומות, אבל את הביישנות הם קיבלו במעמד הר סיני. ולכן הם רחמנים, ביישנים וגמילי חסדים, אבל מצד עצם הנפש הבעמית זה רחמנות וגמילות חסדים. והביישנות הצטרפה, יום מאוחר יותר, לעם העזים שבאומות, הצטרפה במעמד הר סיני. כי בישראל נפש, נפש זו דקליפה, היא מקליפת נוגה, שיש בה גם כן טוב, כמו שכתוב, כי נוגה כאור תהיה. יש בקליפת נוגה קצת אור, והיא יכולה גם כן להתהפך לאור. ובואו נאמר כך, הנפש הבהמית של יהודי, היא לא קשורה, היא לא אסורה, שאי אפשר להעלות אותה. היא לא מחוברת עם כבלים, שאי אפשר, היא לא אסורה, ובבית האסורים, אלא היא יכולה להעלות לקדושה, על ידי זה שהאדם שאוכל את מה שהוא אוכל, הוא אוכל את זה לשם שמיים, ושיהיה לו כוח ויהיה לו אנרגיה לעבוד את השם, אז הוא בעצם מקדש את החומר, אז הוא יכול באמת להעלות את זה לקדושה. זה קליפת נוגה שיכולה לעלות לקדושה, גם יכולה לרדת חס וחלילה לסיטרה, כן, אם אדם לא מכוון לשם שמיים, ומכוון להנעתו בלבד, בלי שום חיבור לעבודת השם. יכולה להיות אבל למעשה הנפש הזאת, הבהמית שבישראל, היא יכולה לעלות לקדושה, וזה אומר שהיא יכולה להיות כלי שמוציא מהכוח אל הפועל את אור הנשמה, כן, ו... אני שומע אתכם? שומעים אותי? ובעצם הנפש הבאמית הזאת, הקליפה, היא יכולה, לכן היא גם יכולה לקום אחר כך בתחיית המתים, מסיבה אחת, כיוון שכפי שאמרנו, כמו שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין, פרק חלק, שלא ייתכן איפה הצדק האלוקי, שהנשמה תהיה בעולם האמת, תקבל בגן עדן את השכר על המצוות, והגוף שקיים מצוות, שהנשמה בלעדי הגוף לא יכלה לבצע אותם, כמו הנחת תפילין, כמו לאכול כשר, כמו טהרת המשפחה, כמו חגים, שבתות, הגוף עצמו יישאר וירקב בקבר. זה לא ייתכן, זה לא צדק אלוקי. לכן גם הגוף בעצמו, כשהוא מקליפת נוגה, נוגה כאור תהיה, היא מתהפכת להיות אור בעצמה, והיא יכולה על ידי קידוש החומר בסופו של דבר לזכות לתחיית המתים, וגם כן, גם הגוף הזה צריך לזכות לנצחיות, כמו הנשמה, מכיוון שהיא מקליפת נוגה. האמת היא שכדי להבין את הנושא הזה יותר טוב, אני תכף אסביר את זה, אבל הגוף של היהודי הוא מעץ הדעת טוב ורע. הנשמה שלו היא מעץ החיים. זה כבר עוד משהו, אבל הגוף שלו מעץ הדעת טוב ורע. מה שאין כן נפשות אומות העולם, כן. אז רגע. כן, עכשיו אתה, אני יותר טוב? עכשיו יותר טוב? אוקיי. אז למעשה הגוף של יהודי, הנפש הבעמית שבישראל, שהיא מקליפת נוגה, מייצא דעת טוב ורע. יש בה טוב, יש בה רע. אבל הנשמה שלו, הנפש האלוקית שלו, היא מייצא חיים. מה שאין כן נפשות אומות העולם, אצל הגויים זה לא כך. הנפש הבעמית שלהם היא משאר קליפות טמאות, שלוש קליפות טמאות שהן אסורות, הן כבולות. אין קידוש החומר, הם לא יכולים לעלות לקדושה. אתה לא יכול לאכול חזיר ולבוא ולומר אני אוכל חזיר לשם שמיים כדי שיהיה לי כוח לעבוד את השם. זה לא עולה לקדושה. זה לא, זה נשאר כבול וקשור ולכן זה אסור. ולכן שלוש קליפות טמאות הן לא עולות לקדושה. ולכן גם כן הגוף שלהם לא יכול לקום בתחיית המתים. אין להם כזה דבר.
מה שזה, זה לא משרת, הגוף עצמו לא משרת את, ה, את, ה, את הנפש האלוקית, אלא עם שלוש קליפות הטמעות. כשאין בהם טוב כלל, זה עץ המוות לגמרי. כמו שכתוב בעץ החיים שער ממתת, פרק ג' וכל טיבו דעבדין האומות, כל טוב שהם עושים, אומות העולם, זה לא בא להם מצד הנפש הבעמית שלהם. כי הנפש הבעמית שלהם היא שלוש קליפות טמעות, שאין בה מטוב כלל. אלא היא באה מצד הבחינה האלוקית שיש בהם. יש בהם בחינה כזאת מצד הנפש האלוקית שיש בהם. וכל טוב שהם עושים לגרמה יהיו עבדים. וכאן נשאלת השאלה, מה קורה עם בני נוח שמקיימים שבע מצוות בני נוח? והתשובה היא שנכון, מה שכתוב כאן, כל טיבו דעבדין האומות לגרמה יהיו עבדים, שהנפש הבעמית שלהם שלוש קליפות טמעות, זה לא נוגע לבני נוח שמקיימים שבע מצוות בני נוח. כי בני נוח שמקיימים שבע מצוות בני נוח, גם כן הנפש הבעמית שלהם היא מקליפת נוגה, והיא גם כן יכולה לעלות לקדושה, ולכן גם כן, אצלהם גם כן יש את הבחינה הזאת של, של, של קידוש החומר, שהנפש הבעמית יכולה, נוגה כאורתי, יכולה באמת לשרת את, ה, את, ה, את הנפש האלוקית ולהוציא מהכוח אל הפועל את הכוחות, ולכן גם כן יש להם את הזכויות שלהם. כדאית בגמרא לפסוק חסד לומים חטאת, שכל צדקה וחסד שאומות העולם עושים, אינם עושים אלא להתייהר, מכיוון שמבחינת המידות שלהם, הם בוודאי ובוודאי לא באות מצד, מצד הנפש הבעמית שלהם. ואם זה בא מצד הנפש הבעמית, זה רק להתייהר. אבל אנחנו רוצים להגיע לכאן לנקודת בירור נוספת. מה זה בעצם מה שגילה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? זה דבר שמשה רבנו מבקש. הרני נאי דרכך. ופה אמר רבי יוחנן, אמר רבי יוסי, הוא בא ואומר, מה גילה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? הוא גילה לו שיש צדיק גמור, צדיק שאינו גמור, בינוני, רשע שאינו גמור ורשע גמור. אז בואו ננסה להבין את זה יותר טוב. יש מושג מחוכמת החסידות שקד איתקפיה, שאדם כופה את יצרו. הוא כאילו עושה איתו דוק רב, הוא עושה איתו הפלת ידיים, והוא בעצם מכניע אותו, הוא כופה את היצר הרע לחלוטין. הוא נמצא אצלו בחלל השמאלי של הלב, אצל כולנו, כן? למעשה היצר הרע נמצא בחלל השמאלי של הלב שהוא מלא דם. בצד הימני של הלב הוא בעצם מקום משכן היצר הטוב. אלא מה? שמתחולל כאן קרב בין היצר הטוב ליצר הרע. האדם עצמו יש לו עוד נפש שלישית, היא הנפש המשכלת. והיא זו שמכריעה בין האם לעטות לכיוון הנפש, לכיוון היצר הטוב או היצר הרע, לכיוון הנפש האלוקית או לכיוון הנפש הבעמית. וכן, התודעה, האדם, התודעה, האדם עצמו, הנפש המשכלת, היא זו שמכריעה, כן? המחשבה, הדיבור ומעשה, והנפש המשכלת מחליטה האם להשליט את, את ההשפעה השלילית על המחשבה, דיבור ומעשה, או להשליט את המחשבה החיובית על המחשבה, דיבור ומעשה. זאת אומרת, שם בנפש המשכלת יש את הבחירה החופשית. ולמעשה, אצל בינוני, במדרגת הבינוני, בוא נתחיל ככה, אצל צדיק ורע לו, זה אומר שיש לו נקודה של רעה קטנה שנשארה אצלו בלב, אבל היא אף פעם לא מאתגרת לא את המחשבה, לא את הדיבור ולא את המעשה, לא את שלושת הלבושים הללו. לא עולה רוע במחשבה, לא עולה רוע בדיבור, לא עולה רוע במעשה. לא מאתגר אותו אפילו. הוא אפילו לא צריך לסלק שום דבר מהמחשבה, דיבור ומעשה. זה פשוט נקודה שקיימת אצלו בלב, היא כפויה תחת הטוב לגמרי. זה צדיק ורע לו. צדיק וטוב לו, זה צדיק שאפילו לא קיימת בו, זה לא קדית קפיה, הוא לא קפה. הנקודה השלילית שלו לא כפואה תחת, תחת הטוב שבו, אלא אין בו בכלל נקודה רעה. הוא לקח את הנקודה הרעה והיפך אותה, קדית הפכה, לטוב גמור, ואין לו כלל רע. מה קורה לצדיק גמור?
צדיק גמור, טוב לו בעולם הזה וטוב לו בעולם הבא. שנאמר, עולמך תראה בחייך. כבר בחייך, כבר בעולם הזה, הוא כבר מרגיש מעין עולם הבא. כבר טוב לו בעולם הזה. צדיק ורע לו זה צדיק שקדוש ברוך הוא מזכך אותו בעולם הזה, נותן לו על המעט, מעט רע שעדיין צריך זיכוך, טיפה מראות רעים שיש פה בעולם כדי לזכך אותו, כדי שהוא יגיע לעולם הבא מושלם ויקבל את שכרו מושלם. בינוני זה במדרגת הבינוני, לא בינוני בדינו, אלא במדרגת הבינוני, זה אדם שיש בו רע בחלל השמאלי של הלב, והרע הזה מאתגר את המחשבה, את הדיבור ואת המעשה. זה עולם מחשבה רע, אבל הוא מיד, הוא לא משהה אותה. הוא מסלק אותה מיד, הוא תמיד מנצח. והוא לא חוטא. לכן תא הרבה בעצמו לומר, כגון אנא, שכן, הרי בינוני, זה אדם שלא פסיק פומה מגרסה. אבל כל פנים, זה אדם שבאמת יש לו... יש בו נקודה רע, אבל היא עולה במחשב, הוא מסלק אותה מיד, הוא לא נותן לה. וזה סגנון של עבודה שיתכן שהקדוש ברוך הוא משאיר אנשים, נותן או שולח אותם בעולם הזה, כדי שכך הם יעבדו את הקדוש ברוך הוא, שכל הזמן הם ינצחו, וזה עושה שעשועים למעלה בשמיים מאוד גדולים, שהוא כל הזמן נוצח את היצר ושוב פעם ושוב פעם. אתם יודעים, אני המשלתי את זה לכמו, שצדיק גמור זה כמו... אוכלים טעימים ומתוקים. אבל לא תמיד רק האוכלים הטעימים והמתוקים הם הדברים שאדם אוכל. לפעמים אתה אוכל גם מלפפון חמוץ ואתה אוכל גם דברים, או אתה אוכל גם כן זיתים שיש בהם איזושהי קצת מרירות או כל דבר אחר, אבל הם גם כן טעימים. זה שעשועים גם כן. וזה הנמשל כאילו לבינוני שבעצם הוא הרוע עולה והוא מצח אותו, מכניע אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וזה סגנון עבודה שכך הוא רוצה ממנו. למעשה, גם צדיק שאינו גמור, זה עבודה שעד לשם האדם עושה. אם הוא יקבל מדרגת צדיק גמור או לא, זה כבר מתת שמיים. אם הצליח להפך את היצר הרע, שם זה כבר סוג, זה כבר יכול להיות מתת שמיים. אבל הוא צריך להגיע עד למדרגה שבו הוא כדתקפיה, שהוא כופה את היצר הרע שלו, תחת היצר הטוב שלו לחלוטין בצורה שהוא לא עולה אפילו במחשבה. בוא נחשב עכשיו לרגע על המדרגות יותר נמוכות. רשע וטוב לו. זה רשע שיש בו כדית כאפיה, אבל בדיוק לצד הנגדי, הצד השלילי, שבו הרע שבו שולט על הנקודה טוב הקטנה שיש לו בחלל הימני של הלב. הוא עושה כדית כאפיה הפוכה. ולמעשה הקדוש ברוך הוא נותן לו, משלם לאויביו על פניו להבידו, נותן לו, משלם לו מה אתה מבין, אתה מבין רק עולם הזה, אתה מבין רק את הנאות הרגע, אתה לא עושה חשבון לנשמה ולקיום הנצחי שלך ולא לגן עדן, אז אין בעיה, קח לפי עולם המושגים שלך את המעט, בואו אני אתן לך צ'ק פתוח, משלם לאויביו על פניו להבידו. ורשע גמור, אז טוב לו, טוב לו לרשע שאינו גמור, טוב לו בעולם הזה. למה טוב לו? כי משלם לו עבר פניו לעבידו. רשע גמור זה כבר משהו אחר. זה כבר עולמך תראה בחייך. זה רע לו בעולם הזה ורע לו בעולם הבא. בדיוק כמו שדיברנו על צדיק גמור שעולמך תראה בחייך, שטוב לו בעולם הזה וטוב לו בעולם הבא. עכשיו... כן, בבקשה. אני אחזור על זה, אני אחזור על זה, כן, אני אמרתי את זה, אבל אני אחזור על זה. ההבדל בין בינוני בדינו לבינוני במדרגתו הוא כך, שבינוני בדינו הוא מחצה זכויות ומחצה אבונות. זה בינוני בדינו. למעשה, אם אני אשווה אותו למדרגה, למדרגתו, הוא לא יהיה בינוני במדרגתו, הוא יהיה רשע במדרגתו. אבל במדרגת הבינוני,
זה משהו אחר. מדרגת הבינוני זה לא חוטא, כלל. הוא אפילו עולה במחשבה, מחשבה שלילית אצלו במוח, הוא מסלק אותה מיד. עולה בדיבור, אולי ברצון לבצע מעשה, אבל הוא מסלק את זה מיד, והוא אף פעם לא נכשל בזה. או שדוער על זה לכיוון המצח. ולכן הוא בעצם עושה שעשועים למעלה בניצחון שהוא מנצח בכל פעם. הוא לא משהה אותם כדי לגרגר בהם וליהנות מהמחשבה השלילית והרעה. הוא לא משהה את זה... לא, אפילו, כן, נכון, נכון. ואפילו לא בדברי סוף, ואפילו לא במצוות תוכחה. כי, כפי ש... הוא כולו זכויות, הוא כולו זכויות. ולכן הוא לא במדרגה, בוודאי שבדינו הוא צדיק גמור. בדינו, הוא צדיק גמור, אבל לא במדרגתו. כן? זה שני פרמטרים שונים. עכשיו, זה בדיוק העניין, כי רב המבין שבינוני זה אדם שהוא בינוני במדרגתו. הוא דיבר על בינוני במדרגתו, ועל זה בא ואיר לו אביי, לא שביק מר חיה לכל ביריה, כי אביי היה סבור שהוא מדבר על בינוני בדינו. אז הוא אומר, רגע, אז אם זה כך, מה? אז כל השאר הם רשעים. אם אתה בינוני, אז כל השאר רשעים, לא שביק מר חיה לכל ביריה. זה כך מובנים דברי הגמרא במסכת ברכות בדף סמך עכשיו. אבל בואו לרגע נתאר את מה שרצינו לתאר. אני צריך לזכור דבר אחד. מה זה הנפש הבעמית הזו? אנחנו נשמות מרחוב י' כ' ו' כפינת גן עדן. הגענו מעולמות העליונים מאוד, מעולם הבריאה. נשמות ישראל חצובות מתחת כיסא הכבוד. הם ירדו לעולם הזה כדי לתקן עולם במלכות שדי. כדי לגלות את כבודו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אנחנו כאילו, בואו, נשמות שלבשנו חליפת צלילה וירדנו לצלול באוקיינוס הזמן, בים החומר, כדי לפעול פה עם חליפת צלילה. אנחנו עם חליפת צלילה פה. הנפש הבעמית. והרבה אנשים שוכחים לרגע שבעצם הם נמצאים בצלילה. ושהם באו, המקור שלהם זה מלמעלה. ומתחילים לשקוע בתוך עולם החומר. אני יודע מה, ארגזי מתכת, חושבים שאם יש להם, אני לא יודע מה, ממלאים את המקרה שלהם בתפוחי אדמה ובננות ועגבניות. חיים בארגזי מתכת ובבניין חומר ואפר. קומי אורי מאפר קומי. צריכים להבין שאנחנו נשלחנו מעולם הנשמות, מעולם מקום מאוד גבוה, לתקן עולם במלכות שדיים. והנפש הבעמית לא יכולה להוביל את האדם. החליפה לא יכולה להנהיג את האדם. אז זה נאמר, לא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. הנפש הבעמית לא נועדה להוביל. היא נועדה להיות כבושה תחת הנפש האלוקית. ולמעשה, זה גם משל שהמשלתי בפעם הקודמת, מי ששמע את השיר בפעם הקודמת, שדיברנו על זה ש... אם אנחנו לוקחים סולם, סולם שרגליו מוצבות ארצה וראשו מגיע שמיימה, סולם יעקב, ומלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, אנחנו הנשמות שעולות ויורדות עכשיו בסולם, מעבר למה שכמובן פרשת שבוע, אני חושב שמלאכי חוץ על הארץ יורדים, מלאכי ארץ ישראל עולים, וכמובן מעבר למדרשים שמדברים על מלאכי אלוקים עולים ויורדים, שיעקב אבינו רואה את המלאך של מלכות בבל עולה ל-70 שנה ואחר כך יורד ואחר כך עולה השר של מלכות פרס ויורד, וכן זה הדרך. אנחנו גם כן נשמות שעולות ויורדות במדרגות, ובואו לרגע נבין שניקח את הסולם הזה ונציב למעלה בראש הסולם את הצדיק הגמור שם בשמיים, שמיה, ובתחתית הסולם את הרשע הגמור ממש כאן על הארץ.
כשבאמצע הסולם נציב את מדרגת הבינוני. ובין מדרגת הבינוני למדרגת הצדיק הגמור, נציב ממש באמצע את מדרגת הצדיק שאינו גמור. ובין מדרגת הבינוני למדרגת הרשע הגמור, נציב עוד מדרגה שהיא רשע שאינו גמור. אל נחשוב שיש רק חמש דרגות. זה סולם אינסופי. בין רשע גמור לרשע שאינו גמור יש המון מדרגות. אינסוף מדרגות. בין רשע שאינו גמור לבינוני זה המון מדרגות. זה ממש סולם שרגלה מוצבות ארצה וראשו מגיע שמיימה. ואנחנו עולים בסולם או יורדים בסולם, כל אחד לפי עבודת השם שלו. בין בינוני לצדיק שאינו גמור, גם כן עלייה וירידה, בין צדיק שאינו גמור לבין צדיק גמור גם כן. בסולם אין ספק. ואנחנו עולים ויורדים בו. איך עולים ויורדים בסולם הזה? למעשה, כאשר האדם עצמו יש בו נפש אלוקית ונפש בעמית, כאשר הנפש האלוקית שלו שולטת על הנפש הבעמית, ככל שהיא יותר שולטת על הנפש הבעמית, והנפש הבעמית מוציאה מהכוח אל הפועל את כוחות הנשמה יותר ויותר, אז למעשה הוא עולה יותר בסולם, יותר עולה בסולם. עד למדרגת שער החמישים בקדושה, ששם עומד משה רבנו, עליו השלום. מעט עד לחג השבועות, אנחנו סופרים, ספרתם לכם אחרות השבת, שבע שבתות ימות תהיינה, כן, עד חג השבועות, יום החמישים. למעשה יש גם ירידה למטה, כן, עד לאן? עד לפרעה יושב על כיסאו, מדרגות 50 שערי טומאה. איך זה קורה? כאשר הנפש הבהמית היא זו ששולטת, ואדם מזהה את עצמו כגוף ולא כנשמה, ונשמה גולה וסורה והיא שבויה תחת וכפויה תחת הנפש האלוקית, הנפש הבהמית, יותר ויותר היא משרתת אותה כדי שהיא תוכל להנות יותר מהנאות הרגע והנאות ההווה והזמן, נבלי הזמן. ואסור לנו לרדת מצרימה. זה נאמר, מלך אסור להרבות סוסים, אסור להרבות כסף וזהב, אסור להרבות נשים, כדי שלא יוריד את העם מצרימה. ובדרך משל, להבין את זה, שמצרים זה ערוות הארץ, ואילו הר המוריה זה שער השמיים. הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו מערוות הארץ, שזה המקום של, מה זה ערווה? זה מקום הטומאה הגדול ביותר, שמשם נכנסים כל השינדלטים וכל החיצונים, שזה בעצם מצרים העתיקה והפירמידות של מצרים. במקום הגבוה ביותר זה הר המוריה, שזה שער השמיים, זה בית הנזקים, זה בית אלוקים. כשהוא מוציא אותנו מצרים, מוציא אותנו מהבחינה הזאת של עבדות תחת 50 שערי טומאה של מצרים. הוא מעלה אותנו עד למדרגת שער 50 עד לשער השמיים. כאשר האדם, הנפש הבעמית שלו שולט על הנפש האלוקית יותר ויותר ויותר, אז הוא יורד יותר ויותר ויותר ויותר. ובעצם מה שהוא עושה, הוא מכיל, הרי הנפש הבעמית נשלט על ידי אסטרולוגיה ועל ידי הכוכבים ומזלות. יש בחירה חופשית לאדם, אבל הנשמה לא נשלטת על ידי הכוכבים ומזלות. אבל איך אומר הרמב״ם, הנטייה הדקה, נטיית היצר מוכתבת על ידי הכוכבים ומזלות. וכאשר האדם בוחר שהזהות שלו זה הגוף שלו, הנפש הבעמית שלו, לא נפש אלוקית, בעצם הוא מכיל את האסטרולוגיה והכוכבים והמזלות גם על הנפש האלוקית. כי הוא בחר שהוא זה גוף, וככל שהוא בוחר יותר שהוא זה גוף, אז הוא בעצם מכיל את חוקי הגוף גם על הנשמה. ולמעשה הוא מכניס את הנשמה שלו תחת שליטת הכוכבים והמזלות. ולעומת זאת, וזה הסתר פנים, כי בסופו של דבר הכוכבים והמזלות זה מערכת הטבע, והטבע בגימטריה זה אלוקים, וזובח לאלוקים יוחרם בלתי להוויה לבדו. אנחנו עובדים שם הוויה, אור פניו של הקדוש ברוך הוא, את הנהגת אור פניו ולא את הנהגת ההסתר פני, מידת החסד והרחמים ולא מידת הדין. ולכן כאשר האדם משליט את הנשמה על הגוף, כמו שהוא משליט אותו יותר ויותר, והנפש הבעמית משרתת את הנפש האלוקית, את החוק האלוקי, אז הוא מקדש את החומר והוא מכיל את הנצחיות גם על הגוף,
והגוף זכאי לקום בתחיית המתים מסיבה אחת, כיוון שהגוף הזה הולך ומתקדש ומוכל עליו חוקי הנשמה, כי הנשמה שולטת, הוא מזהה את עצמו כנשמה ולא כגוף. ככל שהוא מזהה יותר ויותר את עצמו כנשמה. רק מה? יש כאן איזשהו מסך שממסך ומשלה אותנו, האשליה הקיומית. והאדם צריך להתגבר על האשליה הקיומית. מהי האשליה הקיומית? ככל שהגוף שולט יותר על הנשמה, היות שהנשמה, יש בה את הכוח הרוחני הזה, והיא עדינה ויפה ומוארת, והיא נשלטת על ידי הגוף, היא משרתת את הגוף, אז פתאום האור הזה של הנשמה יוצא ומתבזבז על הבלי הזמן. זה נראה כאילו וואו, צבעוני וגיטרות וזה, ויותר, יותר, יודע מה, נראה כמו ההיפים האלה ויותר זה, וזה נראה כאילו וואו, איזה יופי וצבעי חיוני ויפה, אבל בעצם הוא בעצם מבזבז את כוח הנשמתי שלו על הבלי הזמן. כמו שהנשמה היא עדינה, הרבה פעמים כדי לשרת את, את הנאות הרגע של הזמן, הרבה פעמים זה בא לידי ביטוי כביכול באמנות ובמוזיקה וביצירתיות, כי היא רוחנית. אז זה בא לידי ביטוי, אבל זה כאשר אדם הופך את האמנות הזאת למטרה ולא לאמצעי. אומר שאין בעיה עם אמנות, היא יכולה להיות אמצעי חיוני בעבודת השם. כאשר הופך להיות מטרה, זה סימן שבעצם פה הנפש הבעמית שלו היא הנפש האלוקית, והנפש האלוקית הזאת שהיא אומנית, היא מבחינתה, אז היא פשוט שבויה רק כדי לספק את צורכי הנפש הבעמית ואת הנערותיה הזמנית. אז זה נראה יפה. אז זה נראה יפה, זה נראה מושך הרבה פעמים, כי רואים את האור המתבזבז דרך הנפש הבעמית על הבלי הזמן, ונראה, והרבה פעמים זה מטעה את העיניים, וזה נאמר לא תטרוח ולא חבר הנפש. וכאשר האדם כובש את יצרו, והוא לא הולך על פי הכוכבים והמזלות. נכון, הכוכבים והמזלות יאתגרו את הנפש הבעמית, אבל הוא לא הנפש הבעמית. הוא שולט עליה, כי הוא הולך לפי החוק של הנשמה. ממילא הוא מתגבר, אז הוא מכיל את שם הוויה, את אור פניו של הקדוש ברוך הוא, את הנהגת השלמות של הקדוש ברוך הוא, גם על הגוף. והוא מכיל נצחיות, הוא מקדש את החומר, הוא מכיל נצחיות, וזה הרבה פעמים נראה... נראה צול כזה, זה נראה יותר כאילו... זה צגפן כזה, קצת, נראה פחות יפה לפעמים, ואולי נראה קצת כזה מין, פחות מושך כזה, כי הוא לא משקיע בהבלי הזמן ובהבלי הרגע, אז הוא מנציח את הרגע, הוא לא מרגיע את הנצח. אנחנו צריכים להבין דבר אחד, שמה שגילה פה, למה הפרק הזה מתחיל ככה, למה בעל התניא בחר, הוא בא ומגלה לנו סוד, הוא מתחיל עם הסוד הגדול. מה גילה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לראי המאמנה? מה הוא גילה, מה גילה הקדוש ברוך הוא? מה שאל משה רבנו? שאלה גדולה הוא ביקש. דבר ראשון, על כלל ישראל שתשרה שכינה על עם ישראל. ב' שלא תשרה שכינה על אומות העולם. ג' בבקשה ממך, תסביר את ההנהגה שלך. אז כדי להבין את ההנהגה האלוקית, ראי נא דרכיך, אז הוא בא ומסביר את הסוד הגדול שביאר, שאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. זה מה שמופיע בגמרא, פרק ז' מסכת ברכות, כן? בשם אמר רבי יוחנן אמר רבי יוסי, מה בדיוק גילה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. ולכן זה סוד עבודת השם. הפרק הבא בתניא ידבר, דיברנו על הנפש הבעמית, הוא ידבר על הנפש השנית בישראל, שהיא הנפש האלוקית. והנפש האלוקית הזאת שאנחנו דיברנו עליה עד עכשיו, בכלליות, הוא נכנס יותר בפרטות להבין את המהות שלה. אם עד עכשיו דיברנו על נפש הבעמית, ואמרנו שהנפש הבעמית יש בה ארבעת היסודות, כן, שזה, ודיברנו על זה שהנפש הבעמית בישראל היא מקליפת נוגה, ולעתיד לבוא נוגה כאור תהיה, בואו נותן עוד דבר אחד שצריך להבין. כמו שיש במיקרו, באדם, יש גם במקרו, בעולם, שלוש קליפות מאות, עמלק, אדום וישמעאל. שלוש קליפות מאוד. הקליפה הנוספת היא בחינה של מעורבת, היא ערב רב, בחינת ערב רב. מה זה הקליפת הערב רב?
היא לוקחת מהקדושה ונותנת לסטרה, לשלוש קליפות הטמאות של עמלק, אדום וישמעאל. שומעים אותי? הלו? אז בעצם הקליפת נוגה היא לוקחת, היא כמו גייס חמישי, היא כמו סוס טוריאני. היא לוקחת מהקדושה, מעבירה כוח מהקדושה לסטרה אחרה. וזה למה? מכיוון שהיא מקורבת מאוד לאור האלוקי. היא קרובה לעם הקודש. אז הערב רב צמוד לעם ישראל, שזה עם הקודש. הם נוטלים מהקדושה ונוטלים לסטרה אחרה. לסטרה אחרה מצד השלוש קליפות הטמאות אין להם חיות מצד עצמם. אין. כל החיות וכל החיים באים רק מצד הקדושה. ולכן הם יונקים, שלוש קליפות טמאות יונקות רק מהקליפת הערב רב, שנותנת כוח לקליפת עמלק, כוח לקליפת אדום, כוח לקליפת ישמעאל. ולמעשה, משם כל חיותה מערב רב. ברגע שזה יתוקן ונוגה כאור תהיה, וקליפת הערב רב תתהפך לקדושה, אז מה שיקרה זה שכשלוש קליפות טמאות אין להם מקור חיות יותר. קליפת הערב רב לא תאיר להם יותר. וממילא מה שיקרה זה שהן פשוט מתות. שלוש קליפות מאוד מתות. זה מה שקורה. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים כרגע, את המאבק הזה בתוך לב האדם, בין החלל הימני, שהוא מקום משכן היצר הטוב, לחלל השמאלי המלא דם, על תאנה מן האדום, האדום הזה, כמו שאומר עשיו. אז יש לנו את העשיו ואת היעקב שיש בנו. זה המאבק שיש... אנחנו רואים את זה גם פרשיות השבוע, אבל ובתורה, זה לא, התורה לא מתארת לנו מאורע סתם מן ההיסטוריה. היא מתארת לנו משהו, מהויות שקיימות גם בעולם וגם באדם, והמאבק הזה נמשך גם באדם, במיקרו ובמקרו, עד עלות השחר. כי זה המאבק של עד הגאולה, בקרב הפרטי והכללי של האנושות. אתם רוצים להמשיך לפרק הבא? כיוון שיש בה גם טוב. שלוש קליפות מאוד יש בהם רק רע. ולכן אמרנו שהיא מיסוד עץ הדעת טוב ורע. שלוש קליפות מאוד זה לא מעץ הדעת טוב ורע. זה מעץ הדעת, מעץ המוות. מעץ הרע. זה שני דברים שונים. ולכן אמרנו שהנפש הבעמית שבאומות העולם היא מעץ המוות. היא לא מעץ הדעת טוב ורע. יש תמיד ירידה. כשאתה מסתכל על יהודי, אתה מסתכל על הנפש האלוקית שלו, הנפש הבעמית שלו. אז הנפש האלוקית שלו היא מעץ החיים, והנפש הבעמית שלו היא מעץ הדעת טוב ורע. מסתכל על אומות העולם, הבחינה האלוקית שלהם היא מעץ הדעת טוב ורע. והבחינה, הגוף שלהם, הנפש הבעמית שלהם, זה מעץ המוות. מעץ הרע. שלוש קליפות מאוד. עץ הדעת טוב ורע זה מצד הנשמות שלהם, הנפש האלוקית שלהם כביכול. מעץ הדעת טוב ורע. יש בחינה כזאת, כן, יש להם בחינה כזאת, אבל היא, לכן אמרתי, הרבה יותר נמוכה מ... איזה, כן. אני אקריא לך, אבל נפש, אני אקריא לך מה שמבואר על התניה ובאורים, כן, קליפת נוגה, נפשות אומות העולם הן משאר קליפות מאות. אבל נפשות חסידי אומות העולם, שקיבלו על עצמם שיהיו מצוות בני נוח, ונזהרים בהם, הן מהטוב שבקליפת נוגה. מדובר על הגוף שלהם, כן, על הנפש הבעמית שלהם. חסיד, כן, זה? מה? לא, לא, לא שמעת. אמרתי כך, אצל חסידי אומות העולם, גם הגוף שלהם מקליפת נוגה. אצל לא חסידי אומות העולם, אצל סתם גויים, הנפש האלוקית שלהם מבחינת, הנפש הרוחנית שלהם, נקרא לזה ככה יותר נכון, היא מעץ הדעת טוב ורע. ואילו הגוף שלהם היא עץ המוות. זה לא, זה שלוש קליפות מאוד.
בסדר? בואו נ... מה זה שלוש קליפות הטמאות? על מה מדובר? איפה רואים את זה בתנ״ך? מאיפה זה נלקח? זה נלקח מספר יחזקאל. ובעצם יש לנו את רוח שערה, ענן גדול ויש מתלקחת. מביא מה שכתוב ביחזקאל שם, כן? וגם, כן, כל טיבו דעבדין אומות העולם, לעצמם הם עושים ולתועלתם הם עושים. אנחנו, אני חושב שיש לנו עוד זמן כדי להמשיך את הפרק, את חלק, לפחות חלק מהפרק הבא. אתם רוצים להמשיך? הבנתי. אז תראה, קודם כל אנחנו, אני אגיד את זה כך, אנחנו חושבים שבאמת הסיפורים שיש לנו בתנ״ך הם סיפורים שהיו אי פעם, לפני הרבה שנים, אבל בעצם ברגע שאתה מתחיל להבין את היסודות של החסידות, אתה מתחיל להבין את המאבק, כן? את העיר הקטנה הזאת שנקראת גוף האדם, ואת המאבק שיש בה, אתה יודע, כובש יצרו מלוקד עיר. אתה יכול לכבוש את כל לבנון, אבל ליפול בתחום גנרל באיזה, עם איזה גוי, אחר זוכר, השם ישמרו, ולקחת ולבזוז שלל שלא ראוי שתיקח ולגזול אותו, כן? אבל הנקודה היא שבעצם בא התנ"ך מספר לך את הסיפור בין יעקב ועשיו ואת כל המאבק, כדי בסופו של דבר מפקס אותנו לא רק מה קורה במיקרו ובמקרו, אלא גם מה בעצם יקרה איתנו באחרית הימים, מה קורה עד אחרית הימים ומה קורה במשך כל ההיסטוריה, כי זה מהויות שנאבקות אחת בשנייה. ולמעשה כשבאים ואומרים לי הרבה פעמים שהמאבק שלנו למעשה, בוא נגיד את זה במילים פשוטות, בוא ננסה לצייר איפה אנחנו נמצאים היום. אם ננסה, ניקח נקודה, נצייר נקודה על דף, ונגדיר שהנקודה הזאת היא עם ישראל. אם נצייר סביב הנקודה הזאת עיגול קטן, נוכל לומר שזה הערב זער. ערב זער זה לא ערב רב, יש רב וזער. ערב זער זה אנשים שמוציאים מהכוח אל הפועל בפועל על פי סדרת פקודות את מה שהם מתכננים, מה שהערב רב מתכננים. אז יש לנו את הערב זער שמקיפים את עם ישראל, הם מקבלים פקודות, זה יכול להיות רופאים, זה יכול להיות שוטרים, זה יכול להיות הרבה אנשים שפשוט רוצים לפרנסה הביתה. אבל הם, המערכת כופפת אותם לבצע מהלכים, את האג'נדה של הערב רב, שהם בעצם העיגול הנוסף, שהם מעבר, יצרו עוד עיגול מסביב לערב זער. ואם תרצו, אז תבינו שגם הערב רב נמצאים תחת גלות ישמעאל, ותצירו עיגול עוד יותר גדול, עוד יותר גדול מעל הערב רב. ואז, כי בסופו של דבר גם הערב רב פה בישראל נמצאים תחת גלות ישמעאל. וזה, אנחנו יודעים שבאחרית הימים, כן, זה מה שיש לנו, יש לנו את ארבעת הגלויות, כן, גלות בבל, גלות פרס, גלות יוון, גלות אדום, אבל איפה גלות ישמעאל? שעליה מדבר המערכו בעץ הדעת טוב, ושאוי לנו בקום עלינו אדם, אז איך חיים בלעונו, אחרות הפעם בנו שמדובר על ישמעאל, אדם, פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. אז על מה מדובר? איפה גלות ישמעאל? גלות ישמעאל היא לא מוזכרת באחת מארבעת הגלויות, מכיוון שהיא מובלעת בתוך גלות אדום, ומכיוון שהיא בועית כזאת שמתחילה בתוך גלות אדום ומסתיימת בתוך גלות אדום, וגלות אדום ממשיכה הלאה, גם אחריה, לכן היא לא נזכרת בפני עצמה. כי עתידה פרס שתיפול לפני רומי, תת חודשים קודם ביאת משיח צדקנו, כמו שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין, לכן
לתת חודשים לפני ביאת משיח תתקנו, תדע פרה שתיפול לפני רומי. אם כן, הגלות הזאת שהיא גלות ישמעאל, הפרס מייצגת את היום הדור שלנו את ישמעאל, אז למעשה היא רק בועית קטנה. אז אנחנו, בא התורה לומר לנו שעיקר המאבק הוא מול מי? מול עשיו, מול עמלק, מול הקליפה, מפקסת אותנו על המלחמה הנכונה. אם מסתכלים היום למשל על סדר עולמי חדש, על זה, מי הם בכלל האנשים האלה? מדובר על אדום, מדובר על עמלק, מדובר על קליפות ש... לכן אם תציירו מעבר לעיגול של ישמעאל, תציירו עיגול עוד יותר גדול, שזה גלות אדום. גלות ישמעאל נתונה בתוך גלות אדום בסופו של דבר. גם הישמעאלים למעשה הם, איך אומרים, עשיו לוקח את מחלת בת ישמעאל, כי הוא מניפולטיבי, הוא רוצה להסיט את ישמעאל, את ישמעאל חמיב, לרצוח את יעקב כדי לירש את יצחק, ואז הוא ירצח את חמיב כי הוא גואל אדם, ואז הוא יטול את ידיו. זאת השיטת עבודה של אדום, איש דמים, אבל הוא בעצם רוצה תמיד לו, יש לו, הוא נמשל לחזיר מסיבה אחת, כי הוא תמיד מראה את הצדקות שלו כלפי חוץ, כי הוא מפריס פרסה, אבל הוא לא, אין תוכו כברו, הוא לא מעלה גירה. אז לכן הוא, למעשה גם העיגול היותר גדול זה עיגול של גלות אדום מעל גלות ישמעאל. ותציירו עיגול עוד יותר גדול מעל גלות אדום, ותקראו לזה עמלק. כי עמלק הוא לא אדום. מה ההבדל בין אדום לעמלק? אדום עדיין, עשיו עדיין ראשו נקבר במערת המכפלה. היה מאבק על גופו של עשיו בין יעקב לבין עמלק, וכן, שעמלק הוא הנכד שלו, כן? הבן של אליפז. היה מאבק על גופו, ומי שניצח לגבי הגוף של עשיו, במקום למשוך אותו לקדושה, יעקב מנסה למשוך אותו לקדושה, ועמלק מנסה למשוך אותו לסיטרה, אז הגוף שלו נמשך בסופו של דבר אחרי עמלק, והראש שלו, אחרי יעקב, הוא נקבר במערת המכפלה. ולכן עשיו הוא איש מאמין. הוא, יש לו כוונות טובות, הוא רוצה לקלל בקדושה. רק הגוף שלו הוא משחד חיביה. הוא גם נכשל באותו יום בחמש עבירות. גם ברציחה וגם בניאוף וגם בעבודה זרה ובכל אותו יום כשהוא יוצא לציין. אז הגוף שלו הוא משחד חיביה, אבל הראש שלו והכוונות שלו, לכן הוא נקבר במערת המכפלה, זכה שנקבר במערת המכפלה. כי אם אנחנו מסתכלים לרגע על ויאבק איש אמו עד עלות השחר, שרו של עשיו, כן, נאבק עם יעקב אבינו. מה הם מעלים מאבק עד כיסא הכבוד? שבעצם בכיסא הכבוד יש לנו חצובה דמותו של אברהם אבינו ברגל אחת של הכיסא. רגל שני של הכיסא יצחק אבינו. רגל שלישי, רגל רביעית, זה בחינה של דוד משיח. הרגל השלישית, בא עשיו להיאבק שם, הוא לא רוצה שזה יהיה יעקב, הוא רוצה שזה יהיה הוא בעצמו. מעלים מאבק עד כיסא הכבוד. כן? שכדי ש... כי עשיו רוצה להיכלל במרכבה העליונה. אז הקרב הזה, ויאבק איש אמו עד עלות השחר, זה עד עלות השחר של הגאולה. זה הקרב שמתבצע כרגע בין כביכול בין נצרות ליהדות, על מי יכלל שם בקדושה ברגל השלישית של המרכבה, כיוון ש... אפילו בזה הקדוש ברוך הוא, אם תשימו לב, יצחק רוצה לברך את עשיו, כי עשיו עובד באותו סגנון עבודה של יעקב, של יצחק. יצחק הוא בבחינת מידת הדין, ועשיו הוא גם כן מידת הדין. ודוד המלך, בבחינת מלך המשיח, כן, זה בחינה של גבורות, כי מלך במשפט יעמיד ארץ, כן, זה גבורות, עד איזה מעמידים את המלכות. אז הוא רוצה שבחינה של דוד המלך יצא ממנו, מעשיו. כי הוא עובד באותו סגנון של יצחק אבינו, מידת הגבורה. רק מה? העלימו ממנו, הקדוש ברוך הוא העלים ממנו, שעשיו, כי הוא רימה, כי צייד בפיו, הוא רימה את אביו, כלומר שהוא צדיק, והוא נכלל בקדושה. הוא, עשיו, כשעצמו זה מידת הדין של חורבן העולם. ואילו דוד המלך הוא בחינה של מידת הדין של להיפרע מעוברי רצונו של הקדוש ברוך הוא כדי להיווצע תיקון עולם.
לכן, מכיוון שבא עשיו בצייד בפיו ומרמה את אביו כאילו שנכלל בקדושה, אז בא יצחק כדי לברך אותו, כדי שממנו יוצא מבחינת דוד המלך ומשיח. אבל בסופו של דבר, העלמה הזאת הייתה לצורך. מה הצורך היה בעלמה כזאת שבה יעקב אבינו צריך לרמות כביכול את אביו לקבל את הברכה? אומר הזוהר דבר מבהיל. הוא אומר שמידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה. ועוד שבגן עדן, בגן עדן, הנחש במרמה נטל את הברכה מאדם הראשון והביא עליו והמית עליו כללה. כן, ומי שגרם להביא עליו כללה זה חווה. לכן רבקה שהיא גלגול של חווה אמנו, ויעקב אבינו שהוא גלגול של אדם הראשון, יצטרכו לעשות תיקון. איך? עליי כילדך בני, אומרת לו רבקה, אני הבאתי עליך כללה בגן עדן, אל תדאג, לך עכשיו ותעשה מה שאני אומרת לך, כי צריך לקחת במרמה מהנחש. מי זה הנחש? הסב, מבחינה של הסב, במרמה, כי מידותיו של הקדוש ברוך הוא מידה כנגד מידה, כבולעו כך פולטו. צריך לקחת ממנו את זה במרמה, כי הוא נטל במרמה את הברכה ממך כשהיית בגן עדן, צריך לקחת את זה ממנו במרמה, כי כבולעו כך פולטו. ולכן באה רבקה ואומרת לו, עליי קהילתך בני, אני אמרתי עליך, אל תדאג, מה אם ימושני אבי והבאתי עליי כללה ולא ברכה, אז לכן היא אומרת לו את זה, משה, אל תדאג, אני הבאתי עליך את הכללה, אז עכשיו, אם יקרה כזה דבר, עליי קהילתך בני, אני רוצה לעשות, התיקון חייב לעבור דרכי. כך אומר הזוהר על העניין הזה. אז כך שבעצם אנחנו רואים פה סיפור, אבל אנחנו רואים פה את עומק הסיפור של המאבק שמסתתר מתחת לפני השטח. זה מאבק שהוא קשור גם במיקרו וגם במקרו, גם לעבודת השם, אבל גם בעצם להיסטוריה, האנושות כולה, האנושות כולה עד עלות השחר. למעשה יש לנו משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. המשיח בן יוסף הוא בחינה של כיסא לפני משיח בן דוד, זה כמו גוף ונשמה. לפי החסידות, תורת הבעל שם טוב, אז זה ככה. אם עם ישראל זכאי, אז לא יבוא משיח בן יוסף. זה יהיה אדם אחד. ומשיח בן יוסף יהיה כלול בו, במשיח בן דוד. וכן, ממש כמו מבחינה של גוף ונשמה. ואם עם ישראל לא זכאי, הגאולה תהיה במידת הדין ולא במידת החסד והרחמים, אז יבואו שניים. ומה יקרה? משיח בן יוסף עתיד למות. למה משיח בן יוסף עתיד למות? מסיבה אחת, כי באמת באמת מה שקרה עם ירובעם בן נבט, שהיה עתיד להיות משיח בן יוסף, כן, הוא חטא, חטא כל כך גדול, לפני שצלחה עליו נשמת משיח. כן? אם הייתה צולחת עליו נשמת משיח ומתעברת בו, ואז הוא היה חוטא. אז אומר רמחה, לא היה נשאר אחד מאיר ושתיים ממשפחה. אבל היות שהוא חטא לפני שנכנסה בו, התעברה בו נשמת משיח מכן הציפור, שמשיח בן יוסף, לכן צריך לעשות תיקון. ובא עקיבא בן יוסף ועשה תיקון לבחינת הגוף וסרקו את בשרו מסרקות של ברזל. אבל משיח בן דוד, משיח בן יוסף, עתיד בסופו של דבר להתגלות, עתיד למות, ומשיח בן דוד יקים אותו מן המתים. אבל, אני אגלה לכם סוד קטן, שגם אם זה יקרה, אומר רבי יעקב אבוחצירא בספר המחשף הלבן, שמשיח בן יוסף לא ימות. למה? מסיבה אחת, הוא אומר ככה, עושה קל וחומר, הוא אומר, אם אלישע בן אבויה, שהיה רשע וכפר, בא, לא היה ראוי להיכנס לגיהינם בכלל. ורבי מאיר שתלמידו תוכו אכל וקליפתו זרק, והוא הצליח לעשות לו תיקון ולהכניס אותו לגיהנום. ובא רבי יוחנן ועשה תיקון לנשמתו של אלישע בן אבויה והכניס אותו לגן עדן. אז אם על ידי אלישע בן אבויה שהיה רשע, כן,
התפילות של, של רבי מאיר ושל רבי יוחנן התקבלו ועשו לו תיקון, אז משיח בן יוסף שהוא גרויסה צדי, אז כבר משה רבנו התפלל על משיח בן יוסף, כי הרי יהושע הוא משבט אפרים, ובחינת משיח בן יוסף התפלל עליו שלא ייפול בעצת יושיחה מעצת מרגלים. ואילו כלב בן יפונה הוא בחינת משיח בן דוד, הוא לא צריך את התפילות בכלל, כי הוא לא היה אמור להיקשב, הוא הלך לקברי אבות כדי להתפעל עצמו שקדוש ברוך הוא יעזור לו. אבל משה רבן כבר התפעל בחינת משיח בן יוסף, שזה יהושע. ובמשך כל הדורות, הנביאים והתנאים והאמוראים, וכולל רבי מאיר בעל הנס, וכולל רבי יוחנן, וכל הדורות של עם ישראל, לדורותיהם, מתפעלים על משיח בן יוסף, שלא יעמוד. כמו שכתוב בסידורים הספרדים, מתפעלים את זה 3 פעמים ביום, כתוב, אצלנו תביא עוד דרך אמירת עצמי, כיסא דו דרך אמירה, כן, אמירת עצמי, וקרמות תרום, כתוב בקטן, יכוון על משיח בן יוסף שלא ימות על ידי ארמילוס הרשע. אז בקל וחומר, בן בנו של קל וחומר, שתפילותיהם של כל ישראל, כולל משה רבנו, כולל כל הדורות, כולל רבי יוחנן, כולל רבי מאיר בעל הנס, שבוודאי בוודאי שלא ימות משיח בן יוסף. זה אומר רבי יעקב אבוחצירא בספר המחשף על הרע. טוב, אני, אם יש לכם שאלות, אני אענה. יש פה שאלה. אפשר לענות לשאול שאלה? אז קודם כל זה כן בפייסבוק. אז קודם כל זה כן בפייסבוק כרגע. זה בפייסבוק של דניאל שלמה בוריסוב. אפשר אחר כך גם להעביר את זה לפייסבוק שלנו, של דניאל אסור. פשוט הוא נמצא פה אצלי כאן והוא מצלם. ואשתי העבירה את זה להעביר את זה ליוטיוב? לא עבר ליוטיוב? זה לא עבר ליוטיוב. אז זה כן נמצא בפייסבוק. אני עובד את זה לקובץ ואז אני... ובעזרת השם אפשר לראות את השאלה. אחר כך אנחנו פשוט נעלה את זה גם ביוטיוב וגם בפייסבוק וגם בלייב 528 וכולם יוכלו לראות את זה. בעזרת השם. תודה רבה לכם על ההקשבה. ברוכים תהיו.